יוזם, יותר מתנדב, איזה השפעה יש? אנחנו רואים שהנוער ממש נשתדל לקחת חלק פעיל בכל המערכה הזאת, מכל הבחינות, אם זה מבחינת ללכת לשטחי כינוס וללכת לחיילים, לעודד אותם, להביא להם קצת מרק בערב, או אם זה לעזור לקשישים במושב, שהרבה פעמים שוהים כל היום בעצם במקלטים, ואם לעזור לאחים הקטנים, לילדים. משפחות, היישוב. כן, אני יכולה להגיד לך שבתור אימא שזה ככה באמת מאוד מאוד מחמם את הלב משני צדדים. אחד, מזה שאת יודעת שככה הילדים שלך הולכים ומתנדבים ועושים למען מישהו אחר וגם לא שוקים בפחד, זאת אומרת, הם במקום מתמודד, זה גורם להם להיות חיוניים, זה גורם להם להרגיש שהם מסוגלים וזה פשוט נהדר. זאת אומרת, הם הבינו מה שקרה ככה בהתנדבות הזאת בחירום, הם הבינו שהם מסוגלים, שיש להם כוח, שיש להם מה לתת, ואני בטוחה שזה ילווה אותם הלאה והם יעשו עם זה המשך. ערב טוב, אנחנו כאן עם בני הזוג פרינס מהיישוב כפר מימון של המועצה האזורית שדות נגב. בתקופה האחרונה אנחנו במלחמה חווים קשיים מכל מיני סוגים, ובני הזוג הסכימו להתראיין ולספר לנו על חבורת מלאכים שעזרו להם בתקופה האחרונה. בני הזוג פרינס, רוצה לספר לי מה הייתה הרגשה שלכם? ערב טוב. אני זוכר את היום הזה שנפל בגינה. אבל לא נגמרו לו מים החמים. הלכנו בחשמל. ואז הם הגיעו פתאום. אותם פיחחים חכים אותם כל הזמן הזה. אותם פיחחים דפקו אצלנו בדרך. בואו לבדוק מה שלומנו. לי כבר נגמרו התרופות. אמרו לי אינפוזיות, הייתי כבר קשה ללכת לי בריאה. הם באו, הביאו לנו מים חמים, עזרו לנו להתקלח. הכרתם את בני הנוער שהגיעו לכאן לעזור לכם, תרופות? אותם פרחחים היו עושים לנו רעש כאן היום. אותם פרחחים, שהם כל מיני אנרגיות לא הפסיקו לעשות רעש. אותם פרחחים אלה, שמי שיש בבוקר, לקחו אותי על התפילה. עד שהם השקיבו אותי ותשכיב את הבריאה, ללכת לישון, 12 בלילה. את כל האנרגיות החיוביות שלהם, עברו, באו, עזרו לנו. והאם אתם חושבים שבני נוער הם באמת חיוניים בתקופה כזו של מלחמה, או שאנחנו יכולים לוותר ולהסתמך על גורמים רגילים? להבין, הורים יש להם ילדים, יש להם בית, לפעמים בינינו, אומרים רק על הבית שלהם. אבל נוער, תקינו מרחב, תקינו כללי. הם עוזרים. משאירים הכל בצד, עוזרים מי שכן צריך עזרה. אהלן חבר'ה, מה המצב? אהלן! מה נשמע? זה רואים, אבל אני לא רואה אותו, זה רואים! זה רואים! למה אתם מבצעים, תגידו? רוצה ראש? מה קרה, למה אתם ככה? רוצה רואים? אל תשאל איזה מלחמה עברה עלינו. תביא קצת, תביא! אני חייב! למה אתם לא בפנים? מה קרה? מה בפנים? מה נעשה בפנים? מה יש בפנים? זה אסור לנו לשבת פה, זה מסוכן. לא יודעים, יש קסאמים ויש... עזוב אותך! חברה לכם למלחמה? בהתחלה הגענו למועדוניות והנערים כבר לא יכולו לשבת במועדונית, יצאו וחיפשו מה לעשות, היה להם מלא אנרגיות, אז יכולנו לקחת את האנרגיות האלה ונסות לעשות איתם משהו חיובי. הלכנו להתנדב בקהילה. ספר להם קצת. וואלה, בהתחלה היינו תמיד בורחים מזה, היינו יושבים באיזשהו חור. לא היינו מוצאים את עצמנו, תמיד היינו מחפשים את הריגוש, את הדברים האלה. וואלה, שרועי בא ואמר לנו בהתחלה, בואו, כנסו, תעשו, תקחו את עצמכם בידיים, תעזרו לקשישים, תעזרו לילדים, תעשו פעילויות. קודם כל מי המאמן שנעשה את זה, אבל באמת זה מילא לנו את החלל. פתאום לא חשבנו על עצמנו, לא היה לנו קשה עם עצמנו. ובאמת, התחלנו לעזור לאנשים אחרים. וברוך השם, אני גם מרגיש עם עצמי שאני יותר רציני. במקום לקחת את החבר'ה ולשבת איתם באיזה מקום נידח כזה של לעשות שטויות, עכשיו אנחנו עושים דברים רציניים. אנחנו נמצאים עכשיו עם ראש המועצה האזורית שדות נגב, מר תמיר עידן. אני יכול לספר לך סיפור על עצמי. כשאני הייתי נער במבצע צוק איתן, אני גם התנדבתי. אבל זה לא היה כמו היום. כשאני התנדבתי, הייתי מביא את החברים שלי מבחוץ, כן? כדי להתנדב. וגם היה לי כמה פעמים שהלכתי עם אנשים מפה לבתים של קשישים לבקר אותם.
הפער שאני שמתי לב לבין מי שנמצא במקום והולך לבקר את האנשים מהמקום לבין מי שמגיע מבחוץ הוא פער עצום, מי שלא חי בתוך המקום הוא לא יכול לגשר והוא יכול אבל באופן מועט יותר ממי שנמצא בתוך המקום שיכול יותר לחזק את החוסן ויש תחושת, יותר תחושת שייכות למקום עצמו אז אתה נותן יותר זה ככה מסיפור אישי וזה הרציונל החינוכי שמלווה אותנו עכשיו במלחמה שלנו לטפל את הנוער שנמצא בתוך המושבים, בתוך המקום, לקחת דווקא אותו ולא מבחוץ ואותם להפעיל בתוך המושבים. שאלה נוספת, בכמה בני נוער מדובר שהתנדבו? תראה, יש לנו 1,200 נערים במועצה, אם אני לא טועה, מתוכם כ-75% של 900 התנדבו, זה נתונים גבוהים, זה מראה על, על, על רצון לתת, על רצון להחזיר למקום, זה, זה בעצם מה שהעמיד אותנו על הרגליים במלחמה הזאת. ואנחנו עוד עם הפנים קדימה, למבצעים הבאים, עושים את ההכנות שלנו, אנחנו יודעים שזה לא ייגמר פה, ובתקווה להשתפר תמיד. תודה רבה.